מורה מספרת, באמצע אנחנו באמצע הסוגיה של הגשמים, לא לשכוח, אנחנו גם מחכים לגשם כל יום, תאמין לי. הלוואי היה לנו את הצדיקים האלו שיביא לנו גשם, תאמין לי. והיה צריך לעשות ימי תפילה, לא? תעניות. כן, נכון. בקיסלף, עשור, אנחנו כבר בתאירה. נו, אז איפה? אומרים שונום הוא פרס, אני לא יודע, במשנה לא כתוב חילוק, אני לא יודע, אבל ככה אומרים. אז מורה מספרת איך רבי יונה קוראים לו תקיפה דארה די ישראל. איך הוא הביא את הגשם? רבי יונה עבוד רבי מאני. עבוד רבי מאני, אבא של רבי מאני. כאב מצרי חלמה למטרה, מתי שהעולם היה צריך גשם, אבא אלה בעצם, נכנס לבית. ואומר לו, אבא לגואל, כתנו לי את המקל, את הסל, ואיזל ואיזל לבזוזה עיבורי. עוד מעט אני אביא בזוזה כסף, תבועה. עיבור איזה תבועה. בגרושים. בגרושים, תביא לי כמה כסף עם סל, עם מקל, אני עוד מעט בא. כאב רופק לבורא, היה יוצא לרחוב. אוזין וקויה בדוכת עמיקתה, דרסיב ממעמק עם קרוסיך השם, כבר דיברנו כמה פעמים. שבבל. לא רק בבל, כתוב בנוכה, שאסור לעמוד על בימה או באמצע 18 במקומות כאלו, רק לעמוד על הרצפה. איך הספרדים רואים אותם לפעמים מתפללים על ה... על ה... זה, אז הם אומרים... על הבימה של הסבתא יראה. הם אומרים שזה נקרא מחובל הקרקע, יש לזה די כמו קרקע, או פחות מגימל, זה לא ווד. סדינים, אבל בנוח כתוב לא לעמוד על כיסא. אתם אמרתם לי שבבלז מתפונים כזה משהו... כן, עשו חור, זה כבר... חור להשליח ציבור. להשליח ציבור, ממה כן כל זכר השם, הנה מה שכתוב כאן. אז למה בכל בלז בית הכנסת לא עושים את זה? לא יודע. היום לא עושים את זה. בבלז ראיתי. היום? כן. כסוף לבן, לאן זה חמושה, גרוף, לאן זה חמושה, גרוף, לאן זה חמושה, תקן נתנה, כן, שם ראיתי את זה, גרוף, גרוף, לא, יש לזה ממש, ממש כזה חור? שתי בלטות נמוך. לא יודע, שתיים. תסתכל, ליד העומד יש שם עמוקים, כן, כן. גם בבן זה גדול? לא שמתי לב, הייתי, אבל לא שמתי לב. בסמדש הגדול. אני אומר, כן, אין אצלהם, אין אצלהם זה קפיידה, קפיידה זה קפיידה, אין כזה. אז כנראה שאצלהם לא. כל מקום, כן. אתה עלה שם, תצלם את זה, אתה יכול לראות את זה. וקויה בדוכת עצמי, עמד במקום צנוע, הוא מחסה בשק, כיסה את עצמו בשק. כן. שק ואיפר. ובואי נחמה, בואי נפיטרס. ועוזר לבייזה, בא הביתה, אמרו לי, אייסם, ארי בורי, ואת התבועה, אמרת שאתה הולך להביא תבועה. כן. אומר לו, אמינה, אמרתי, אויל ועוזר מיטרה, נו הנה בא גשם, מה יש לך רוב אחר? אז המחים ירדו. אז אני לא צריך כבר להביא תבועה, הנה, עוד מעט תהיה לכם, עוד מעט תראו כבר מלא, מה אני צריך להביא מרד לסחוב, חבל על הסחיבה. כן. עוד מעט תהיה לכם לרד, הוא רק רצה, איך אומרים, לא להראות שהוא מתפלל. כן. זה מה שהוא אומר.